זה נגיד המעשייה על השואל האחד דווקא. אז זה כזה מחוץ לקובץ של 11 שנים, זה מין נספח. שואל אחד יודע שבתוכו יש עוד שואל אחד. הוא שואל לסכומו ונהנה אחד. והוא הרי כבר יודע שיש פה עוד שתי שואל. הוא שואל לסכומו ונהנה אחד. בסוף יום עבודה כזה או אחר, אין מן הנמנע שיאבד את השתונותיו לחלוטין ויצעק, תגיד, הסכום לא אמור להיות כבר הרבה יותר מאחד. אני פשוט אגיד שכן, כן, הסכום הוא עכשיו 200. הסיום של השיר, ואני לא מנגן. איזה תענוג שזרקנו את כל הסקור לפח, זה פשוט וואו.